אני חושבת שאנחנו כנשים, היה לנו חטא קדמון. אני נשמע תאנחי, אבל היה לנו חטא קדמון. זוכרת מה אמרתי? אמרת סקס והעיר הגדולה. זהו. לפני איזה שבועיים, התחלנו, אני והבת שלי, יש לי ילדה בת 20, לראות ככה בינג' של סקס והעיר הגדולה. אני מבינה שהסדרה הזאת היא החטא הקדמון. למה? אנחנו בתור נשים הרצנו דמות שהייתה סמנטה, אוקיי? באמת מקסימה ועצמאית, ולא זוכרת, משרד יחסי ציבור, נכון? כן. כזה. והיא כאילו הייתה מאוד משוחררת מינית, והיא עשתה, והיא לקחה, והיא עשתה פיקאפ לגברים, והיא התנהגה בצורה מאוד מאוד גברית, ואנחנו חשבנו שזה נורא נורא מגניב. נורא סקסי. נורא סקסי, איזה מגניבה היא, ואיזה עוצמתית היא, ואיזה זה, ובעיניי זה פרוץ, אבל הכי פרוץ אנרגטית. תגידי לי, גברת, כמה גברים את רוצה שיגעו בך? בואי. זה מגעיל. זה מגעיל. ואני לא דתייה, ואני לא חסודה, ואני לא שום דבר, אבל גברת, כאילו דקה לפני שמישהו מתקרב אלייך אנרגטית, חביבית הנשמה שלו לפחות. אבל היה בעוד משהו. הייתה בעצמאות. לא. תסתכלי על סמנטה ככללותה, עזבי את הקטע של המיניות המשוחררת שהתפרצה ממנה בכל סצנה. היא הייתה תחשבי על זה גסה. שהיא הייתה אשת עסקים, שהתנהגה כמו גבר, כי זה היה עולם גברי לחלוטין, אבל בואי נחשוב עלינו, היינו בנות 25 עד 30 כזה, איך הסתכלנו על זה? כי לנו היו שאיפות אחרות מאשר לדור האמהות שלנו. אבל שם התודעה שלנו השתנתה. שמותר לנו, שאנחנו יכולות. ברור. להשתלב בעולם הזה. חשבנו שאנחנו יכולות להשתלב. אחת מהחבר'ה. אחת מהחבר'ה. נכון. רצינו וראינו את סמנטה. בדיוק, ואז אני אומרת, אנחנו רצנו אישה, שמתנהגת כמוה, את יודעת מה, קחי את הדמות השנייה, קרי, אוקיי? שכולנו חשבנו שהיא כזאת, ובאמת היא הייתה כותבת מכוננת. היום שאני מסתכלת על זה, האישה הזאת, המדהימה, באמת. בעצם אהבה גבר, במשך עשור, חייה, ישבה וחיכתה לו. שעשתה מנדי צחוק. ישבה וחיכתה שתתייחס אליה. בדיוק. היא לא הייתה מספיקה לו. לזרוק לה תשומת לב. זרק לה פירורים. 10 שנים. נוראיות אנחנו. זרק לה פירורים. עכשיו, היא הייתה הכי מדהימה בעולם, הכי שווה, הכי יפה, הכי רגישה. ועמד שם מישהו ש10 שנים פלפרנו. עכשיו, נכון שכולנו התרגשנו שהם התחתנו. מה זה התרגשנו? אבל את יודעת למה? כי כולנו גדלנו על סיפור סינדרלה, הנדסו אותנו קצת. אבל היא כבר לא הייתה סינדרלה, היא הייתה מוצלחת, היא הייתה מקסימה. לא סינדרלה במובן הזה, סינדרלה במובן שאיזה נסיך יבחין בך, כן. ויקח אותך. אבל הנסיך הזה שיגע אותה. לחופה. 10 שנים הוא שיגע אותה. והוא גרם לה להרגיש שהיא לא מספיק שווה, היא לא מספיק טובה, היא לא מספיק עומדת בסטנדרטים שלו. את יודעת, היה לי פעם ידיד, שנים, שהיו לו שאיפות פוליטיות, כל הזמן שאיפות פוליטיות. כשהוא עמד להתחתן, הוא חיפש אישה להתחתן. עכשיו, הפרמטרים היו, קודם כל, אסור לה, היא לא אמורה להיות אישה פראית. היא אמורה להיות מאוד נכבדת על הכלים. הנוגה. היא אמורה להיות האישה שאיתו. היא לא יכולה להיות אישה בולטת, היא צריכה להיות פרח קיר לידו. ואז תמיד שאלתי אותו בתור חבר, כאילו היית בוחר באישה כמוני? אז הוא אמר לי, בחיים לא. בחיים לא. את תעשי לי בעיות. ככה. את תעשי לי בעיות. כאילו, וכל פעם אני שואלת את עצמי, למה אני אעשה לך בעיות? כן, את תעשי לי בעיות. דווקא בגד באשתו, עם נשים כמוני, פראיות, אוקיי? אז כאילו מה עשית? למה לא ללכת ישר על מה שאתה אוהב? זה כמו שאנחנו ציירו לנו איזה פנטזיה, להם ציירו איזה מסגרת שהם אמורים לשבת בה, להשלים איתה. כמו את יפה ותשתיקי, אז נתחתן עם אישה, וזה לא משנה מה אתה עושה מאחורה.
כל עוד התמונה מושלמת. את זוכרת לפני כמה ימים שישבנו עם איזה חבר משותף, שהוא גבר, ודיברנו על מקומות עבודה. והוא דיבר בצורה מאוד מאוד כנה, והוא אמר לי משפט פשוט הייתי בשוק ממנו. הוא אמר לי, תראי נועה, למרות כל ההתקדמות והפמיניזם וטטטום וטטטם וטטטם, רוב מקומות העבודה זה גברים שמחליטים האם האישה תתקבל לעבודה. עכשיו נכון, אל תקפצו עליי, יש גם 20% אחרות. אנחנו מדברים על הרוב, ועוד פעם, דעתי. במילים אחרות, הבן אדם בא אמר לי, תקבי את האור שלך. תקבי את האור שלך. למה? זה שהוא לא... הוא לא יאמם את האור של מישהו אחר, ככה זה נראה לי, או שהוא לא יאיים על מישהו אחר. תחשבי על זה, זה דבר נורא. כי באה חברה שלמה שאומרת לך, אם את רוצה להתקבל אליי, רוצה להיות בחברה, את רוצה מקום עבודה, או את רוצה בן זוג, או את רוצה להיות חלק ממשהו, את צריכה לבצע, את צריכה להתאים את עצמך. ובעיניי, זה לוקח לך את הנשמה. תשמעי, כל כך הרבה פעמים ביקשו ממני להצניע את הדעות שלי, או לא להיות אסרטיבית מדי, אבל יאמר לזכותי שבמיוחד בעשור האחרון, אולי זה יראה לא יציב, אבל אני הולכת עם הלב שלי. ובמקום שלא נותנים לי לדבר, אני לא נמצאת, או שלל התנהגויות כאלה. בואי נודה שזה פוגע בך. זה מאוד פוגע בי. גם פוגעת בי העובדה שברשות מקומית מסוימת, שהיה לי תפקיד בה, קיבלתי איקס משכורת, וכשאני עזבתי, הגיע גבר, ודרש כפול 2, וגם קיבל. ברור. מבינה? גם זה פוגע. אז זה דווקא המקום הזה, שאנחנו כנשים, שאולי בדרך לא הסכמנו ללכת בתלם, או לא הסכמנו להמעם את האור שלנו. מהמקום הזה, אני תמיד אמרתי, בוא'נה, אבל אני נדפקת. אין לי יציבות כלכלית בקטע הזה, אין לי יציבות תעסוקתית. התחלתי לשמוע אנקדוטה, לדעתי מה זה משקפת. ביום שאני כתבתי פוסט שאני עוזבת את עד הקריות, הרשת רעשה וגעשה, אוקיי? 10 שניות לתוך הפוסט שפרסמתי, אני מקבלת שיחת ועידה עם 3 עיתונאים קולגות. והשאלה הראשונה הייתה, מאיפה יש לך אומץ לעשות את זה? את חד-הורית ל2 ילדים, את מפרנסת יחידה. והתשובה שלי הייתה, וככה אני מאמינה, אין לי ביצים גדולות, יש לי אחושילינג ביציות, אני לא יודעת אם מותר לי להגיד את זה, אבל... צריך להגיד. יש לי ביציות, אני המזון, אני לא מפחדת מאף אחד, שום גבר או איזה גישה פטריארכלית תאיים עליי. אני הולכת עם האמת שלי, לטוב ולרע. הייתה לי שיחה על זה עם איזה מישהי, אז היא אמרה משהו, נו, תמיד היה לך בטח יותר קל בחיים כי את יפה. זה לא היה לטובתי אף פעם היופי. כאילו, זה קונספציה, זה מחשבה מוטעת, ובואו נשבור את זה אחת ולתמיד. לא כיף להיות יפה, במיוחד לא במקומות עבודה. אבל נועה, תסכימי איתי. זה לא פותח דלתות. זה פותח דלתות, ובואי, את יודעת מה? בואי נקצין את זה, אוקיי? רגע, סליחה שנייה. אני בשנה האחרונה עברתי קצת מהפך חיצוני, לא נראיתי ככה ב10 שנים האחרונות. רגע, ושמעתי מהקרובה אליי ביותר, את צריכה לראות טוב כדי למצוא תפקיד טוב. וברגע שיש לך את זה, ונולדת יפה, עכשיו, אני לא חושבת שאני לא יפה, אוקיי? אצלי האישיו זה היה עם המשקל, סבבה? והמשקל קייר אותי, אין מה לעשות. הפך אותי לפחות יפה. איך אמא שלי אומרת? את כל כך יפה כשאת רזה. כל החיים, אמיתי, בשיא הכנות, מסתובבת, למרות כל קורות החיים שלי, הג'ובים שעשיתי, המקומות שהייתי בהם, אני מסתובבת עם תסמונת שקוראים לה תסמונת המתחזה. שעוד דקה, מישהו מוריד את המסך, והם מגלים שאני בעצם די סתומה.
כאילו, אבל אני יודעת שאני לא, אבל אני חיה כל היום בפחד הזה, כי אני יפה, ואני מאיימת על אנשים, ואני מרגישה, והרבה פעמים, אני יכולה להגיד במלוא הכנות, שבגלל הצורה שלי, שאלוהים בירך אותי, ואני אומרת תודה, זה לא שלו. תמיד הייתי קצת יותר פליזרית מאחרים. כלומר, הדמות הזאת של מלכת הכיתה וכאלה, נעמי, פליזרית, אני ניסיתי לרצות. זה עניין של מיקום לידה. את בת בכורה? כן. גם אני. אז את פליזרית. גם הבן שלי כזה. זה הטייפקאסט של בן בכור. זה לא משנה, אישה, גבר. אז אני חושבת שתמיד קודם כל ניסיתי הרבה יותר, נגיד היה חשוב לי שאני באה למקום, אז שלא יחשבו שאני איזה מתנשא, או כאלה בגלל המראה, ובואי, אנשים חשבו עליי דברים שאין בינם לביני שום קשר, אמיתי, אין קשר, זאת לא אני בכלל. שאלה לשאול אותך, שאלה ברשותך. אני אף פעם לא ידעתי איך מסתכלים עליי, עזבי את זה שפעם חברה, לפני כמה שנים חברה אמרה לי, יש לך פנים מאוד דומיננטיות. עכשיו, אני לא יודעת מה זה אומר. דומיננטיות. מה אני אמורה לעשות? כאילו, מה? ללכת... מה אני אמורה לעשות? מסכת סיליקון. אני תופסת מעצמי בחורה די... שיש לה ראש על הכתפיים, שאני מתנסחת יפה, אני טובה במה שאני עושה, יש לי מה להגיד. איך אני נתפסת בחדר כזה לדעתך? אין לי מושג. אין לי באמת מושג. זה הרבה יותר קשה, את לפחות יפה. לא, אין לי מושג. אז אם נכנסים בך זה בחיוך. קודם כל אני חושבת שאת יפה ולא פחות יפה. בוא נגדיר את זה, כל אחד יש לו את היופי שלו, אוקיי? אני לא מתעסקת ביופי שלי כי אני חושבת שאני מלכת הנילוס. בואי, אני קמה בבוקר, אני לא מלכת הנילוס. זה איך תופסים אותנו מבחוץ. הקטע הוא שאנשים חושבים שזה פותח לך דלתות, ובואי, אני רוצה להגיד לך שמלא פעמים זה בא לרעתי, זה בא לרעתי. כל כך הרבה פעמים הייתי צריכה להוכיח את עצמי. את יודעת, בוא ניקח ציר זמן, אוקיי? נגיד, ציר זמן. אם נכנסת למקום עבודה ולך לקח סתם, או למישהי אחר, חודש, חודשיים, להוכיח את עצמו, וכשיראו שאת שווה ואת עסקה טובה, אני לקח לי 0.5 שנה. כי אני הייתי צריכה להוכיח שאני עסקה טובה. ממש. את יודעת שאני הייתי יושבת. אני חושבת שגם אני, אבל מסיבות אחרות. אני הייתי יושבת בישיבות פעם, שעבדתי באיזה מקום עבודה מאוד מאוד מכובד, שהיינו נוסעים להרצליה לישיבות, ובגלל שידעתי שמסתכלים עליי, והבוסים הגדולים מהם, די חמדו אותי, יכולתי להגיד. הייתי באה עם חולצות מכופתרות, מכירה את זה, אבל ממש הייתי סוגרת עד הסוף כמו הדתיות. לא קרה לך, יש לי חלק בארון שזה בגדים לעבודה. באיזשהו שלב, יש דברים שאסור. באיזשהו שלב הייתה לי חברה שאמרה לי, טוב, תקשיבי, אחות, כן, תשימי בורקה עכשיו, ואני לא יודעת מה, תיראי טוב, אז די. תתפרץ ממך. כן, אז די עם הפייק הזה, אבל כל כך, כאילו, העודף ניסיונות האלה, שלנו לרצות. הם התישו אותי. אני חייבת להגיד לך, זה התיש אותי. זה כאילו, וכאילו, ואם חוזרים לסקס והעיר הגדולה, אז אני אומרת... אני דרך אגב הרצתי את סמנטה, גם כתבתי בתחילת דרכי. אני לא הרצתי אותה. סליחה, את סמנטה, לא את סמנטה. קרי? קרי, אני אף פעם לא הייתי. כן, אני גם אהבתי מאוד מאוד את קרי, פחות התחברתי לסמנטה, אבל לראות אישה ש10 שנים מפרפרים בה, והיא לא מספיק טובה, כי היא בעצם... קצת סוס פרל לעומת איזה אחת שהיא ככה, אבל אני אומרת עברתי את זה וזה שעת סיפור לפעם אחרת כנראה. כן, אני רוצה להקדיש לעצמי את השיר הזאת שהיא מעל לכל המצופה. סוף בגיל 50. אפשר לסיים עם הזאת שהיא תמיד מעל לכל המצופה. אשמח לשמוע את התגובות שלכם על כל מה שדיברנו, על כל מה שאנחנו מדברות, או עולה לכם בזמן שאנחנו מדברות. אנחנו רוצות לשמוע את החוכמה שלכם, לראות את היופי שלכם בתגובות. יאללה, שדרו אלינו.